ולמה אתה, איזה גלגול אתה? למה באת בגלגול? שאתה לא יכול לדבר. מה עשית? איזה חטא עשית בגלגול הקודם? מה עשית? מה דיברת בגלגול הקודם? דיברתי לשון הרע. אז התיקון הוא שאתה לא יכול לדבר. כן, התיקון שאתה לא יכול לדבר. ולמה זה כזה חמור לדבר לשון הרע? אנשים לא יודעים את החומרה, למה זה כזה חמור שבאים ככה בתיקון עידן? ככה נוכל לספר לעוד אנשים שהם ידעו להיזהר מזה. אני חושב שזה לא טוב. הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה שמדברים לשון הרע? הבנתי אותך. הבנתי אותך. אז זה לא טוב לדבר לשון הרע? הבנתי. כן? אתה שמח שאתה מתקן את עצמך? אתה צדיק. נכון. אנחנו יכולים לתקן, ברוך השם שאנחנו יכולים לתקן. זה תיקון גדול גם עכשיו פה לילד, למשפחה. אנחנו רוצים לברך ברכה מיוחדת את אחותו התאומה. תאומה שלו נמצאת פה, אנחנו רוצים לברך אותה. יש לך לזכות, השמיים פתוחים עכשיו. זה היה בבית אצלך, את זוכרת את זה? זה היה אצלך בבית, המעמד הזה. אנחנו רוצים לשמוע אותך. יש לי אח שהוא אחי תאום. הוא משותק על כיסא גלגלים, הוא לא מדבר, לא הולך. ובאו הרב ונטלי, ובשביל לדבר איתו ובשביל לשאול אותו שאלות, ובאמת שהוא, אנחנו באים ממשפחה חילונית לגמרי, הוא לא יודע את כל הדברים של הלשון הרע ו... לא לימדו אותו את זה, את כל הדברים שמה שמלמדים אותנו. את הגלגול, את התיקון. הוא לא שמע את זה אף פעם. והוא בא ואמר, כי הוא רשם להם, כי הוא רושם, אנחנו רק מתכתבים. אנחנו מבינים אותו בהתכתבויות.
הוא בא ורושם להם שהוא בא בגלגול כזה, כי הוא באמת דיבר לשון הרע, ושהוא בא לתיקון, וזאת השם שמאחלת לו שיהיה לו רק רפואה שלמה. ברוך השם, אני כבר קרוב ל-12 שנה שומרת שבת, שומרת חגים. ולא מזמן הייתי אצל איזה רב, והוא אמר לי שאני צריכה לעשות ויתור מסוים בשביל שאני אקבל את הבקשה הכי גדולה שאני רוצה. והוויתור שלי היה זה להתחזק בתשובה, לקבל לעצמי צניעות. וכמו שאתם רואים, לאט לאט חצי כיסוי, אבל אני הולכת בצניעות, ברוך השם. ברוך השם שהשם זיכה אותי לזה, כי זה הדרך, ואני מאוד שמחה במה שאני הולכת אליו, והולכת אליו בלב שלם, בלב שלם. תודה.